את קולו של הרוח שמעתי, זו הרוח אשר מהלכת סביב, זו הרוח ששמה הוא גבעתי, זו הרוח אשר מהלכת סביב, זו הרוח ששמה הוא גבעתי. מי שחלם ביראתי, מי שנשם יראתי, מי שהלך עמנו בדרכים, שב וחוזר נראתי, שב ואומר נראתי, עם גבעתי על הממשיכים. והיום הם חוזרים ונושאים על גבם את הליל הרעות בו נשבעתי, הם שבים למפה ממדבר ומים, ונושאים הם את רוח גבעתי, הם שבים למפה ממדבר ומים, ונושאים הם את רוח גבעתי. מי שחלם ביראתי, מי שנשם ביראתי, מי שהלך עמנו בדרכים, שב. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. געגועי כמו דלתות שנפתחות בלילה, לנצח אחי אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. יש לי חברים, אבל גם הם קווים אל מול אורך המשגע. כשעצובים הולכים לים, לכן הים מלוח, וזה עצוב שלהחזיר ציוד אפשר לא גם. חיים פיפק, בן נחמה וגוטמן, נולד ביום כ"א באייר תרפ"א בעיר אוסטרוביץ, פולין. למד בחיידרים ובבית ספר יסודי. בהיותו בן 14 ניתחו עליו מראות מלחמת העולם. חיים עבר את כל מדורי התעלות יחד עם אחיו במחנות הריכוז והשמדה אושוויץ, מטאוגן ומחנות אחרים בגרמניה ואוסטריה. אחר השחרור שמצאו את עיר הולדתם חרבה ומשפחתם לא שרד איש. כונן את כמיתו הגדולה בחרודים עממיים ביידיש, ויצא עם אחיו בנתיב הבריחה לאיטליה, ומשם העפילו לארץ באונייה והרגל. יומיים אחרי הגיעו לארץ, ירדו על היישוב השבת השחורה, וימיו החושבים וימי החיפושים והמצור, אך איתנה הייתה איתו בעתיד טוב יותר ולא נפל ברחו. הוא עבד כפועל והשתדל לא לשכוח את ציוצי העבר, והיה חבר טוב ועליס מוכן להטיב עם הזולת. ב-1.3.1948 התגייס ושירת בחיל השריון ובחטיבת גבעתי. היה משתתף בליווי של שירות לנגב בהגנת נגבה ובקרבת בית דארס מאג'ר, והתקפות למשטרת עיראק סודאן ועל אחד המשתלטים בגבעת אשדוד, בקרב תוניס ובפריצת דרך לנגב, בהתקפות על משתלטי קרטיה ובחסימות דרך המצרים לבית ג'וברין, בגבעת יעקב בכיבוש בית ג'וברין ובתיאור משתלטי משטרת עיראק סודאן. לאחר מכן יצא פלוגתו מלחיש לתאר סביבות דוימה שבערי חברון מקני האויב. אחרי פעולת אנשין מוצלחת בכפר סיקה, התקפה פלוגה באש, וכשרץ חיים
להציב את המקלע לפעולה פגע כדור בליבו ביום ל' בחשוון תש"ט ובא למנוחות עולמים בבית הקברות הצבאי בכפר ורדה. בזכות כל הלוחמים אנחנו כאן היום. כל אדם מחפש מקומות ונופים חדשים בעולם, הוא חוצה יבשות וימים במסע של הנפש לשם. על כנפי מחוזות הדמיון הוא מפליג בספינה אל הים, אך בסוף זה הלב שמוביל אותנו לשם. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השלטים מובילים לירושלים. כל התפילות, הדמעות, בקשות, מחשבות מובילות לירושלים. כל השירים, פיוטים, מזמורים, סיפורים, כולם לירושלים, ירושלים שבלב. כל הארץ תפות העמים היא אורו של עולם. על 7 תארים היא עומדת ונמצאת בחלומות של כולם. מקצוות התבל הם נושאים עיניהם, המסע לא הושלם כי בסוף זה הלב.